העדה האחמדית היא תנועה רפורמיסטית באסלאם שנוסדה על ידי מירזה גולם אחמד בשנת 1889. המייסד טען שהוא הנביא המתקן אשר חסידי דתות שונות ציפו להופעתו. הוא לא בא עם דת חדשה, הוא בא לתקן את הפרשנות שיצרה סתירה בין דת ומדע, בא לתקן את הפרשנות שהפכה את הדת לסגנון חדש של עבודת אלילים, בא לתקן את הפרשנות שבמקום שהדת תהיה מקור של אהבה ושמחה, היא נפיכה למקור של שנאה ואיבה. אהבת האדם, כל אדם, היא חובתי. למה כל אדם? בגלל שאף אחד מאיתנו לא נשאל לפני שבא לעולם הזה לאיזו בית הוא רוצה להיוולד, ולא הייתה לנו בחירה לבוא או לא לבוא. המייסד הוא בא להגיד למוסלמים, תשמעו את הטענה הזאת כביכול שהאסלאם מתיר את השימוש בחרב להפצת הדת. היא טענה מחפירה וחסרת כל יסוד. גם בעת מלחמה הגנתית נביא האסלאם אומר לא להרוג ילד ולא להרוג זקן ולא להרוג אישה ולא לעקור עץ. כל הממסד הדתי בעולם האסלאמי רואה באחמדים ככופרים, וזה לא נכון. אנחנו מוסלמים לכל דבר, אבל לא מוסלמים לפי הדרך שלהם. דרך שהביאה לכל התנועות הרדיקליות שבאסלאם, זה לא מה האסלאם. אני רשד עודה, תושב חיפה, מתנדב כאחראי תקשורת וטלוויזיה בעדה האחמדית. היום זה שידור חי לרגל חג עיד אל-פיטר. יש הרבה בני העדה במדינות ערב שלא יצאו מהמדינה ולא נפגשו עם אחמדים אחרים. זאת הזדמנות להעביר את התחושות שלהם, את ההרגשות שלהם לשאר האחמדים וכל העולם. אין שום סנזורה, ולא צריכה להיות, כי אנחנו בסך הכל אומרים מה שבלב, ואין לנו כוונות חוץ מלהפיץ את הבשורה בדרך הטובה ביותר. פה מדינה יהודית חילונית שנותנים חופש פולחן לכל הדתות, עם כל הסכסוך, עם כל הבעיות הפוליטיות, אבל חופש פולחן ישנו פה בגדול.